לוחמות של חיל התותחנים משגרות את רקטות הרומח במסגרת אימון ראשון ומלא לחטיבת האש החדשה בפיקוד הצפון. זה קרה ברמת הגולן בשבועות האחרונים. אגד 282 הפך לחטיבה של ממש, לא רק סיוע ארטילרי לכוחות החיר והשריון, אלא גם משימות תקיפה עצמאיות של חמלי אויב, מתחמי שיגור ובונקרים. הבוקר דיווח משרד הביטחון על עסקת ענק לרכישת רקטות מסוגים שונים מתעס במאות מיליוני שקלים, בהן גם גרסה משופרת של הרומח. טווחי הירי של הרקטות שצהל יקבל יהיו בין 30 לכ-150 קילומטרים. השאיפה בזרוע היבשה, תוך שנים בודדות כמחצית מפגזי הארטילריה הקיימים יהיו מדויקים באמצעות הסבה פשוטה וזולה. כך או כך, האש הסטטיסטית הזו מהתותחים המתנאים, שרק לפני כשלושה חודשים באמצעותה הותקפו יעדים איראנים בסוריה, תישאר לצד החימושים המדויקים עוד שנים ארוכות.